אמרתי, רובי. יאללה אור! אבל הם לא רצו על הנפש, אז זה בעיה. בוא'נה, מי המפגר שירה בי? זה פשוט הורג אותי שזה קורה. תיק. מה? פנימה, ורצים פנימה. אני חושב שזה כזה חבר'ה שמעודדים ביציע, אז לא קורה, זה שמה. ריב, און! ריב! כן, אולי אתה תסביר את זה? ופריצה פנימה! 21, 22, 23! יפה, יאללה. יאללה רוני, יאללה! הפריצה לא לקח להחליף מחסנית לפני זה, נו באמת. כי לא קראנו להם איקון, נו. יאללה אור! כניסה! רוני, שים על הדלת של למעלה, רוני! דלת של למעלה! רוני, הדלת של למעלה! גיים? גיים. יש מלא אנשים. יש עוד אנשים בפנים, ליד... איפה כאלה הגיעו עכשיו? מיד משם. מהחיכוי! מההבטחה! פתאום הגיע תגבור. תראה מה זה, דניאל! איזה אירוניה, מי שהיה אמור להבטיח אותי פגע לי באור. בוא נפתח. נראה לך זה לא פותח? מי היה שם? מי היה בחוכה? אני יורד אותך. הוא עגו לי בראש מהחוכה. הייתי ככה בדלת. גמי.